תוריים טובים לכולם, אנחנו נמצאים במושב שעוסק בחיבורים, בספורט ובחינוך בלתי פורמלי, הן בהיבט המחקרי והן בהיבט הפרקטי. לי קוראים אייל, אני דוקטור אייל גרמן, ואני כאן מייצג את המחלקה הלא מובנת מאליה של חינוך וספורט שנמצאת במכללה האקדמית קריית אונו. בתור היסטוריון שנאבק שנים רבות על לגיטימציה כדי להגיד אפילו שספורט זה איזשהו פונקציה לכלי מחקרי במדעי הרוח, אני גאה לבשר שהיום אני יכול לעשות דבר כזה ולפתוח מושב בכנס כזה ללא התנצלויות, כי כולנו כאן, גם בתחום החינוך הבלתי פורמלי, מבינים את החשיבות ואת הפוטנציאל שיש בכל הנוגע לספורט, חינוך גופני, פעילות גופנית, מחינוך פורמלי וכמובן בחינוך הבלתי פורמלי. מכיוון שזה כנס בחינוך בלתי פורמלי, גם ההנחיות שלי לפחות לגבי אופן ההוראה פה, לא שאני לא נחמד באופן כללי, להיות קצת יותר פתוח, קצת יותר כליל וקצת יותר נחמד פה לציבור, לא שאני לא עושה את זה באופן טבעי, כי אנחנו מדברים כאן על ספורט. אז ככה שבאמת אנחנו נרגיש נוח, רק באמת אנחנו נעמוד קודם כל במסגרת הזמנים שלנו, כל דובר יביא את דברו לעולם, בחדווה, אחרי שנסיים, אנחנו נעשה פה שאלות ודיון חופשי, ששוב, תנסו באמת לחשוב שהמטרה פה באמת היא שיתופי פעולה, גם בין גופים וגם בין האקדמיה לבין השטח. שוב, בתור אחד שיש לו שנים רבות, גם בניסיון האקדמי וגם בניסיון בשטח, זה מאוד מאוד חשוב, חיבורים ושיתופי פעולה, והאקדמיה צריכה לצאת החוצה מעבר לרמה התיאורטית שלה. יחד עם זאת, באמת צריך למצוא יחסי גומלין ולהשתמש, בכל זאת במחקרים ובתיאוריות, כדי ליישם דברים בפועל, הלכה למעשה. אז אני באמת, בואו נתחיל לדבר פשוט, ונעבור לסדר הדוברים ונראה להתקדם, רק באמת חשוב לי להגיד, רק את הדבר האחרון שבאמת, אני חוזר על זה כי זה מאוד חשוב, גם אני חוזר על עצמי, שספורט זה לא עניין מובן מאליו בשטח המחקר האקדמי, ועדיין יש כאן עבודה לעשות, זה אני פונה לחוקרים שביניכם, שכותבים ומתעסקים בספורט לנגזרותיו, אנחנו נראה את זה פה, לא דבר מובן מאליו, יחד עם זאת, דבר שיש לו ביקוש, ובאופן אישי אני מאמין שאפשר לעשות כנס שלם על חינוך בלתי פורמלי ושיתפו פעולה במחקרים בספורט, אבל הבמה היא עכשיו שלכם. אז דוקטור נועה טל אלון, שהיא שותפה שלי כאן בהנחיה של המוצא, עכשיו, בבקשה נועה. תודה אייל, אני חושבת שהצגת את הדברים יפה, וכן, אני מקווה שההרצאות הבאות ישכנעו את כולם לחקור ספורט, להנגיש את הספורט לכלל האוכלוסייה, וטוב, לעשות ספורט, אני כל אחד ידאג לעצמו. אז בלי להכביר במילים, אני אתחיל להציג את הדוברת הראשונה שלנו, ליאור שריר, שהיא בוגרת תואר שני בחינוך באוניברסיטת חיפה, חברה בתנועת דרור ישראל, שתכף נגלה בדיוק מה זה אומר, רכזת ומדריכה במרכז בובר לחינוך דיאלוגי בבית ברן, ואנחנו בהחלט חשבנו שבמושב על ספורט, שעוסק בספורט, כמה זה יהיה מעניין לפתוח את הדברים באיזושהי התייחסות לדבר הזה שבסוף מניע את הספורט וזה הגוף. אז אני אתן לך את הבמה ליאור, אבל אני מאוד סקרנית לשמוע על הגוף במרחב הזה. תודה רבה נועה. אז קודם כל תודה על ההזדמנות ועל ההכרה, אני מאוד מאוד שמחה על זה, זה כנס ראשון ככה שאני מציגה, אז אני מיד עושה שיתוף מסך כדי לא לראות אתכם, כי לדמיין את כולם ערומים בזום זה קצת מוגזם. בבקשה. אז כמו שנועה הציגה אותי, שמי ליאור שריר, אני חברה בתנועת דרור ישראל, תכף אני אסביר איך זה רלוונטי, ורכזת במרכז בובר לחינוך דיאלוגי בבית ברל. השנה סיימתי את התזה שכתבתי בהנחיית דוקטור יותם חותם ופרופסור לינור אדר באוניברסיטת חיפה, ואת המחקר שעשיתי במסגרת התזה אני אציג בפניכם בקצרה היום. למי שלא מכיר את מרכז בובר לחינוך דיאלוגי, זה מרכז שהוקם בשותפות, וזה ככה מאוד התאים לי יפה לנושא הכנס החשוב הזה,
בין מכללת בית ברל לתנועת הבוגרים של הנוער עובד ולומד, מה שהיום אנחנו מכירים בתור דרור ישראל, מי שמכיר, לפני כ-20 שנה. כל מהותו של המרכז עד היום היא שותפות בין מוסד אקדמי חינוכי לתנועות חינוכיות, חברתיות, חלוציות, של בוגרים של תנועות נוער מגוונות במדינת ישראל. את השותפות התחלנו לפני כ-20 שנה עם מי שהייתה אז ראש החוג לחינוך בלתי פורמלי, פרופסור דיאנה סילברמן קלר, זכרונה לברכה. דיאנה כתבה מאמר מכונן שפורסם לאחר מותה, ואני רוצה להציג לכם ולפתוח בעצם עם ציטוט קצר מהמאמר הזה, ציטוט שפגשתי במהלך לימודיי בתואר הראשון במרכז בובר, וגרם לי להסתכל אחרת בכלל על חינוך ועל החינוך הבלתי פורמלי, דווקא כי הוא כל כך פשוט ואולי מובן מאליו. רק נראה שזה אכן עובר. כן, אתם רואים את הציטוט? יופי, זהו, אני אפסיק לשאול את זה. אז דיאנה כותבת, הפרקטיקות הבלתי פורמליות נבדלות מפרקטיקות הלימוד הפורמליות בכך שהן נלמדות באמצעות חלקים ניכרים של הגוף, ותוך עירוב חלק ניכר מהחושים. הדעת הבלתי פורמלית כוללת ומעודדת את השתתפותו של גוף הלומד כולו. לומד זה נתפס כסובייקט הכולל גוף פיזי, שאותו יש לאמן, אך לא פחות מזה יש לחשוף אותו לגירויים מעוררי השתתפות בפעילויות בלתי פורמליות. הציטוט הזה כאמור ליווה אותי גם כרכזת פעילות בתנועת נוער, שעשיתי את זה הרבה שנים, וגם בלימודים שלי. הוא מיוחד בגלל הפשטות שלו, כמו שאמרתי, שאומרת פשוט כך, הגוף בחינוך הבלתי פורמלי, בדעת הבלתי פורמלית, בפרקטיקות הבלתי פורמליות, משתתף, הוא אפילו המרכז. בניגוד לבית הספר, בניגוד לחינוך המסורתי הפורמלי שאנחנו מכירים, אנחנו צריכים את הגוף בשביל ללמד ולחנך בחינוך הבלתי פורמלי, אנחנו חייבים אותו, הוא ממש הכוכב המרכזי שלנו. לא ידעתי עוד להסביר איך זה בדיוק קורה, אבל מאוד מאוד התחברתי לתיאור הזה, וכשהגעתי לאוניברסיטת חיפה ללימודי התואר השני, הייתי צריכה לבחור נושא למחקר של עבודת התזה שלי, היה לי ברור שאבחר משהו שקשור לחינוך הבלתי פורמלי, זה בדמי, אך לא ידעתי מה, מה שהכריע עבורי את הכף הייתה מגפת הקורונה, נדמתי לראות איך האוניברסיטה, בדומה למערכת החינוך הממלכתית כולה, השלימה בקלות יחסית עם המעבר ללמידה מרחוק, או מקוונת, מתוקשבת, סינכרונית, אסינכרונית, זומית, וכל המילים החדשות שנכנסו לחיינו. לעומתן, תנועות הנוער, כפי ששמעתי מחבריי שהיו ועדיין רכזים ומדריכים בה, ספגו מכה אנושה. גם בתקופות שתנועות הנוער הורשו לקיים פעילות, הן היו צריכות, כמו זירות רבות אחרות, לציית להנחיות חדשות, ששינו באופן רדיקלי את אופיין. למרות ההתעשתות המהירה וההסתגלות למצב החדש שמאפיינים את תנועות הנוער משחר קיומן, הייתה תחושה בקרב המדריכים והרכזים שמשהו חשוב וחיוני עבד. הציטוט של דיאנה שהראיתי לכם הדהד במחשבותיי כשהתחלתי לחשוד במרכאות כפולות שהאובדן הזה קשור בגוף ובגופניות של החינוך הבלתי פורמלי. ביוני 2020, אחרי הסגר הראשון, אני אזכיר לנו נשכחות, התנועות הנוער ממש חזרו לפעילות, אבל הן היו כפופות להנחיות והיו צריכות מאוד להשתנות. בחודש הזה נתקלתי בפוסט באינסטגרם של מדריכה צעירה בת 17 בנוער העובד והלומד, ואני רוצה להציג אותו לפניכם ולבקש מכם, לא יודעת כמה זה מקובל בסיטואציות כאלה, אבל לספור, אולי באצבעות או איך שנוח לכם, כמה ביטויים אתם מוצאים בפוסט הזה לגוף, במובן הרחב של המילה. אוקיי, תנסו לספור, אני אקריא. היא כותבת כך אלה ברטאי, אני מתגעגעת. אני מתגעגעת לפעולות של החניכות שלי בתנועה, אמיתיות, כאלה שאפשר לשחק בכדור בלי כפפות ואפשר להעביר דפים. כאלה שאפשר לשבת קרוב קרוב שכולן ישמעו ואפשר לאכול יחד חטיפים. אני מתגעגעת ללחבק את החניכה שיושבת ובוכה בחוץ כי קשה לה, ללטף את שערה ולהגיד לה שהכל יהיה בסדר. אני מתגעגעת לצעקות ולשטויות של כולן, לחיבוק של החניכות כשאני נכנסת לחדר, ולחיבוק של המדצים האחרים כשהפעולה לא הלכה טוב. אני מתגעגעת ללהזמין פיצה ושכולם יושבים בקן ביחד ואוכלים. אני מתגעגעת לימים שהמונח בלי מסכות אמר הכי אמיתי בעולם, ולא הדבקה בקורונה. אני מתגעגעת לימים שחיבוק היה פתרון אולטימטיבי לכל בעיה, ולא סכנת נפשות. אני מתגעגעת לטיולים ולארוחות ולתיק הכבד ולבכי, ויותר מהכל הרגע העצוב הזה כשעולים לאוטובוס חזרה הביתה. אז כן, אני יכולה להגיע לכן, ואני אמורה להיות אסירת תודה, לא? כולם בכן עושים את המקסימום כדי שיהיה טוב, אבל זה לא אותו דבר. זה אפילו לא מתקרב לחוויה האמיתית של התנועה.
זה לא מספיק. אז הצלחתם? ספרתם? מישהו? יודע להגיד כמה יצא לו? יצא לכם מעט? הרבה? טוב, אני אניח ש... דו ספרתי ברף הגבוה. דו ספרתי. אז ברף הגבוה, ברף הגבוה. אז קיבלת ציון 100, קודם כל, אני כבר אומרת לך. גם אני הרגשתי ככה כשקראתי את הפוסט הזה, הרגשתי שמצאתי מכרה זהב, והנה ההוכחה שיש כל כך הרבה גוף בתנועת נוער. הלכתי עם זה בהתרגשות למנחים שלי, ואמרתי להם שמצאתי נושא לתזה, ואז התגלתה בפניי בעיה חדשה, המנחים שלי, שהם נהדרים לכל מי שמכיר אותם יודע, ועוד אנשים ששמעו אמרו, אחלה, אחלה נושא, אבל מה גוף בזה? זה לא גוף. גוף זה כמו המושב הזה, בדיוק, גוף זה ספורט, גוף זה תזוזה, גוף זה תנועה, מה את רוצה? מה קשור הפיצות והחיבוקים וכל הדבר הזה? אז הייתי צריכה ללכת ולגבש איזשהו מודל, איזושהי תיאוריה שתגבה אותי ותצדיק את המחקר שלי, שרציתי שהוא יהיה על גוף, לא הסכמתי לשנות את הנושא, והלכתי לפילוסוף צרפתי, שאל תדאגו, אני לא אביא לכם עכשיו ציטוטים ממנו, נקרא מוריס מרלו פונטי, פילוסוף מאוד מעניין, אבל אנחנו לא ניכנס לזה כרגע, וגם שדה המחקר, הלכתי לתצפיות ורעיונות בשדה לכל אורך הקיץ, ובעצם הצלחתי מהשדה ויחד ועם התיאוריה וההגות של מרלו פונטי ליצור איזשהו מודל שקראתי לו מודל אופנויות הגוף, חמש אופנויות הגוף. אופנות זאת מילה קצת מוזרה, אבל היא עזרה לי ותיארה יפה את זה שניסיתי להגיד שגוף, יש פה הגדרה מהאקדמיה ללשון, גוף מורכב מכמה אופנויות שהן בעצם ביטוי, צורת ביטוי של אותו דבר, של הדבר הזה שהוא גוף. תנועתיות, כמו שאמרתי, וכמו שאנחנו מדברים פה יפה נדבר במושב הזה, היא חלק מהגוף, אבל ממש לא רק. הוספתי עוד חמש, עוד ארבע, נוכחות, חושיות, מגעיות ונראות, ואותם בעצם חיפשתי בשדה, והעמקתי את ההחלטה שלי שאלה האופנויות, וממש בדקות האחרונות אני אתן לכם כמה דוגמאות, ואם תרצו אולי בשאלות נרחיב על זה. אז נוכחות, למשל, זו האופנות הבסיסית ביותר, והיא קשורה במרכיב חשוב מאוד, המאפיין את החינוך הבלתי פורמלי, מרכיב הוולונטריות, הבחירה להשתתף בפעילות. הפעילות הבלתי פורמלית מוגדרת ונמדדת בעיני מחולליה דרך הנוכחות הפעילה של החניכים והמדריכים בה. נוכחות המתרחשת בגוף והיא נוכחות גופנית. אי אפשר להיות בפעילות בלתי פורמלית, מי שמכיר, גם אם היא לא ספורט, כן? אי אפשר להיות בה אם אתה לא נמצא בה עם הגוף, אוקיי? אי אפשר להשלים את החומר יותר מאוחר, אי אפשר לעשות את הפעילות בזמן ובמקום אחר, מחוץ לזמן והמרחב של הפעילות הבלתי פורמליות. בתצפיות ראיתי מדריכים שממש פיזית מכנסים את החניכים לפעילות, מתחילים אותה רק כשכל החניכים נוכחים, החניכים עצמם סיפרו לי כמה חשוב שהמדריך השתלט על הקבוצה וההשתלטות הזאת תוארה על ידם בצורה גופנית, וחניך בן 13 ששוחחתי איתו סיפר לי למה הם כותבים את השמות, מי שראה סניפים של תנועות נוער יודע שיש שמות של הקבוצה ושמות של ציורים על הקירות, והוא הסביר לי את זה כך נורא יפה בעיניי, הוא כתב לי, זה כמו שלפעמים, הוא אמר לי, לא כתב, זה כמו שלפעמים יש בבטון חדש ששמים את היד או הרגל, וזה לא יימחק, זה בטון, זה יישאר שם. אז שם הקבוצה על הקיר זה משהו כזה, שבחיים לא יימחק, זה תמיד יהיה שם, אתה תמיד תהיה שם. ככה הוא תאר לי את הקשר בין הנוכחות שלו למבנה של הפעילות. חושיות, אז באמת חמשת החושים, מופעלים בכל הפעילות הבלתי פורמלית, אני רק אעיר על חוש הטעם, וכל מי ששוב מכיר פעילות של תנועות נוער יודע שהאוכל, גם ראינו את זה בפוסט של אלה, הוא מככב בפעילות בלתי פורמלית, הוא נמצא לפעמים כפרס, לפעמים כפיתוי להשתתף בפעילות, ולפעמים פשוט כסיבה למסיבה, וראיתי גם נערות, וזה דבר חשוב, לא ארחיב כרגע, אבל לנערות ונערים יחד אוכלים, נהנים מאוכל, וזה חלק חשוב בפעילות. מגעיות היא אופנות שקשורה לחוש המישוש, אפשר להגיד לחושיות, אבל היא חשובה בפני עצמה, המגע גם עם האובייקטים, גם עם העזרים של הפעילות, וגם אחד עם השני, חניכים וחניכים אחרים, חניכים ומדריכים, אתם יכולים לתאר כמה זה נושא מורכב, אבל בהחלט נגעתי בו בעבודה שלי, כי הוא מאוד מאוד חשוב.
נראות זאת אופנות שככה התווספה, בסוף אני מסיימת, נכון, שיהיה עוד דקה, שתיים אפילו, וואו, הייתי כל כך בלחץ על הזמן. אז נראות זאת אופנות שהתווספה לפני הסוף, והיה לי חשוב להוסיף אותה, כי דווקא הבלתי פורמלי מואשם, שוב במרכאות, הרבה פעמים בעיוורון לנראות, עיוורון לשונות בנראות בין אנשים, עיוורון למגדר, ודווקא היה לי חשוב לחפש את זה, איפה כן הנראות מופיעה של הגוף, כמובן, ומצאתי אותה דווקא בכל מיני מקומות מפתיעים, כמו חולצות התנועה או המדים, כן, אם זה היה תנועות אחרות. החשיבות של זה, כמה זה מגדיר את המעשים, את התפקידים, של בעלי התפקידים בחינוך הבלתי פורמלי. גם פה אני שמתי ככה דגש על השונות דווקא מספורט, שיש למדים ולצבעים המון המון תפקיד, אבל הוא תפקיד יותר אולי של הזדהות, של שייכות, של משהו מאוד חשוב, ופה הנראות היא דווקא קשורה למעשה שאינו קשור בחולצה עצמה, אלא בהדרכה. למשל, כן, ראיתי רכז שאומר למדריך צעיר, החניכים שלך, הוא צחק עליו כזה, קנית אותו, הם לא יודעים שאתה מדריך, אתה לא לובש חולצה תנועה. כן, ותראו את הקשר היפה בין המראה, הנראות של הגוף, מה שאתה שם עליו, לבין התפקיד שלך או מעשים המצופים ממך. תנועתיות נראה לי שאין צורך להרחיב פה, אבל היא מאוד קיימת בחינוך הבלתי פורמלי, וגם מתנהגת אחרת. זאת אומרת, התנועתיות היא מאוד ייחודית לחינוך הבלתי פורמלי, היא מאוד מאוד קיימת לעומת החינוך בבית הספר. כאמור, אין דבר כזה לא לזוז פעולה, או פעילות שלא זזו בה בחינוך בלתי פורמלי, היא פעילות לא טובה, היא פעילות שנחשבת ממש לא מוצלחת, וזהו, אני ממש מקווה שהצלחתי להעביר לכם קצת מהרעיון הזה של למידה דרך הגוף כולו, ואיך הוא מתבטא בפדגוגיה הייחודית כל כך של החינוך הבלתי פורמלי, ותנועות הנוער בפרט. תודה רבה על ההזדמנות ועל ההקשבה. תודה ליאור על באמת הרצאה מרתקת, וכל הזמן ככה חשבתי על... באמת על החיבורים בין בין הגוף לפעילות, לספורט, בין החיבור בין באמת הנושא של הבלתי פורמלי. אני מגיעה מתחומי מחקר של מוגבלות, וישר חשבתי איפה הגוף נפגש עם המגדר, איפה הוא נפגש עם המוגבלות, איפה... זה פותח כל כך הרבה כיווני מחשבה, שאני מרגישה שאפשר היה להמשיך עוד שעה, ככה... עם הסיפור הזה, אז תודה רבה, ואני מבינה שאת תחזרי אלינו לשלב השאלות. כן, אני מלמדת היום, אני רצתי ואני אחזור דרך הטלפון, סליחה, אני ממש מתנצלת. בסדר גמור. אייל, תציג את הדובר הבא שלנו. אתה במיוט. לא, אייל, אתה עדיין במיוט. עדיין, אנחנו, רגע, בוא נעשה. לא שומעים אותך, אייל. לא שומעים אותך, אתה במיוט, ולכן אתה... אנחנו... עכשיו שומעים אותי? כן. טוב, ליאור הלכה, נחזור אליה בהמשך. בסדר, מה שהיה לי להגיד כבר נגיד לאחר כך. טוב, הדובר הבא שלנו זה חי. חי סיני, שהוא מייסד מולטי סקילס ומפתח שיטת אימוני ספורט חכמים. הוא סמנכ"ל מו"פ מקצועי בניקה, פרויקט לשינוי חברתי באמצעות ספורט. זה נשמע כמו מישהו מחתונמי, אבל זה לא. מומחה בפדגוגיות ספורט ונוירופיזיולוגיה של התנועה האנושית, מרצה בהכשרות השונים ובקורס מאמני פיתוח יסודות ספורטיביים במכון וינגייט בבית ספר למאמנים. אמרנו שיהיה נחמדים, חי יש לו כאן, יציג את הדברים שלו באופן עצמו, ידבר בשם עצמו, ואני מקווה שתנו הקשר שאני לפחות רואה במיידית, לפחות בין ההרצאה הראשונה לשנייה, מלבד העניין של גוף והדימוי שלו, זה באמת הקשר לתנועות הנוער, שלך יש אספקט מאוד מאוד מעניין בדבר הזה. בבקשה. תודה, אייל. אני רק אפתח לשיתוף. בואו נראה שזה הולך לנו. טוב, אז האמת שהייתי די בדילמה, כאילו איפה להתחיל, והזמן הוא ככה מאוד קצר, ואני יכול להתפזר לאיזה מיליון כיוונים, אז אני אנסה להיות מוקד וקצת להתחיל מלספר לעצמי ומאיפה כל הסיפור הזה נולד של ניקה, מולטי סקילס, ואיך זה מתכתב בסופו של דבר עם העשייה שלנו היום, שאני יכול להגיד שהיא מבחינתי רק בתחילתה. אז...
שמתי פה משפט, ככה שאני אישית מאוד מתחבר אליו, האדם שהזיז הרים התחיל בלהזיז אבנים קטנות, ואני איפשהו ככה, זה מאוד מתכתב לי עם כל מיני אתגרים שאני פוגש בזירה החינוכית ספורטיבית, שזה תחום שהוא ככה יקר לליבי, אז אני מאמין שגם אני וגם הנוכחים פה הם כאלה שנסים להזיז אבנים קטנות, ובסוף ככה אפקט הפרפר ישפיע ובאמת אפשר לנו לעשות שינוי בכל מה שקשור לתפיסת הספורט ולחינוך הפורמלי-פורמלי והסינרגיה ביניהם. היטבת להציג את מה שאני עושה, אז אני לא ארחיב יותר מידע, אבל באמת אני יזם בתחום הספורט והחינוך, אני גם עוסק בהכשרות, בעצם המומחיות שלי זה נוירוביולוגיה של הביצועים, ואיך זה מקבל ביטוי מהרמה התיאורטית לרמה הפרקטית ברמת הדריל, התרגיל, שילד או קבוצה נדרשים להביא לידי ביטוי בשטח, ושמחתי זה גם היום נלמד בהכשרות, גם ממש בימים הקרובים עם מכון וינגל. אז מה הוביל אותי לעסוק בתחום, בתחום החינוך, בתחום הספורט? קודם כל, זה הגילוי שאני מאוד אוהב את התחום הזה, זו התשוקה שלי, זה משהו שאני גדלתי על ברכיו, איפשהו במהלך האבולוציה שלי כילד ונער מתבגר, התנתק מסיבות כאלה ואחרות, אז הרגשתי שחסר לי המשהו הזה, ואז באמת בשנות ה-20 לחיי, כל מיני התנסויות כאלה ואחרות, נפלו לי כמה אסימונים, ובאמת הבנתי שזה התחום שמעניין אותי, ובאמת התחלתי עם החינוך הגופני, ואני בוגר תואר ראשון בחינוך גופני, ואני זוכר שבתחילת הדרך לא באמת ידעתי לאן זה הולך, אבל היה לי מאוד חשוב להיות משמעותי, וזה כזה סוג של חוזה שחתמתי עם עצמי, ואיתו יצאתי לדרך, זה חוזה אפילו לא כתוב, הוא כזה יושב לי איפשהו במיינד כל הזמן. זה התחיל באמת משאלה מאוד גדולה שלא הייתה לי תשובה עליה אז, והיום לאט לאט אני מתחיל לחבר את הפאזל, וזה בעצם השאלה למה אנחנו במדינת ישראל, פשוט מפגרים מאחור בכל מה שקשור לתחום הספורט. איך יכול להיות? ואני זוכר כמה אני הייתי טוב בזה, וכמה אני מרגיש את הפספוס שלא פיתחתי את היכולות שלי, מכל מיני סיבות עכשיו לא אמנה אותה. וגם מהתבוננות על חברים שלי, על ילדים, בני נוער, ובסופו דבר גם מבחן התוצאה, באמת אנחנו יודעים שאנחנו לא מצליחים להגיע לרמות בינלאומיות כמו שאני חושב שמגיע לנו, ואחת התשובות האינטואיטיביות שלי היו, זה שברמת הפוטנציאל, הילדים ובני הנוער שלנו, הם לא שונים מאותו ילד גרמני, אוסטרי, ספרדי או אמריקאי. זה בסופו של דבר תלוי בשאלה מה הסביבה מספקת לו. והסביבה זה מונח מאוד מאוד גדול, אנחנו יכולים לפרוט אותו, אבל חלק מזה זה קשור לחינוך גם הפורמלי וגם הפורמלי. ואז באמת ככה יצאתי לאיזשהו מסע של חקר, בעיקר אגב הפורמלי, כי יצאתי אפילו מהאקדמיה די מתוסכל, כי כשהגעתי לשטח הבנתי כמה חסרים לי כל כך הרבה כלים, וכמה הפער הוא מאוד גדול בין התיאוריה והמחקר לפרקטיקה, בסוף זה איך אני מדבר עם ילד, איך אני מניע אותו לפעולה, איך אני גורם לו לעשות דברים שבסוף הוא מבין שהם מקדמים אותו. אז עלו באמת כל מיני שאלות, ואני לא אקרא את כל מה שכתוב פה, אבל חלק מהשאלות שאלו היו מקצועיות פרופר, באמת האם יש כלים לאנשי מקצוע, לאו דווקא מורים לחינוך גופני, מדריכים, מאמנים וכולי, האם באמת יש להם את הכלים המקצועיים הנדרשים כדי לבוא ולהשפיע בצורה משמעותית על בסיס של הבנת עומק ולא אינטואיציה? אם זה מתחבר לאינטואיציה זה נהדר. ברמה התפיסתית, למה זה ככה החצר האחורית של מדינת ישראל? לפחות בתחושה שלי, ככה אני ראיתי את זה. אז גם בהיבט התפיסתי וגם בהיבט המבני, שבאמת עלו הרבה שאלות, וניסיתי באמת לפצח את השאלה הזאת, ואז גם נחשפתי לכל מיני מודלים, שבעיקר קיימים באיחוד האירופאי, שזה מודל מועדוני הספורט הקהילתיים, באירופה בעיקר, שבחלק מהמדינות זה מודל וולונטרי, בחלק מהמדינות יש סיפסוד כמעט מלא של המדינה, כמו בצרפת למשל. ואמרתי, ותסלחו לי שאני לא פוליטיקלי קורקט, what the fuck, כאילו, מה קורה פה? כאילו,
איך אנחנו לא מצליחים לקחת איזשהו מודל שהוא קיים בעולם, ואנחנו לא צריכים להמציא את הגלגל, לחבר כמובן את הקצוות גם בהקשרים מקצועיים, קהילתיים וכו' וכו', ולהתחיל לייצר פה איזה משהו בסגנון, כי בסוף במספרים זה מדבר בעד עצמו. במדינת ישראל, ותכף אתם תראו את המספרים, לפחות מספר אחד שאני אציג אותו, אתם תבינו שאנחנו לא קרובים, ואני חושב שמיותר לציין על המשמעות של הפעילות הגופנית, ל-well-being של הבן אדם, אני לא מדבר בכלל על להגיע לספורט ההישגי, כי בסוף בקצה הפירמידה יש באמת בודדים מתי מעט שהם יחידי סגולה, אבל ל-well-being של הבן אדם מה זה עושה, ואיך גם אחד, אם אני לא טועה, סגן שרת החינוך דיבר על זה, איך זה מייצר אזרחים שהם יותר פרודוקטיביים לחברה וכן הלאה וכן הלאה, ורק אתמול נחשפתי לאיזשהו מקור שמדבר על זה, על התרומה של הצמדות לפעילות גופנית, על פי המלצות ארגון הבריאות הבינלאומי, לתמ"ג בכל מדינה. ומדובר פה על סכומים אסטרונומיים, ברמה של מיליארדים, אם לא טריליון. אז בקיצור, הרבה סוגיות והרבה שאלות, ויצאתי, כפי שאתם בטח מבינים, לאיזשהו מסע של חקר שהוא א-פורמלי, אולי יום אחד אני אחבר את זה לאקדמיה ונסה לעשות איזה משהו עם זה, אבל יותר חשוב לי כרגע להשפיע מהשטח, ובאמת, נסות להבין, איזה שיטות אימון קיימות היום, שהרבה מהן אגב נגזרות מהנוירופיזיולוגיה של המוח, שזו פריצת דרך של שני העשורים האחרונים, כל מיני גישות חדשניות, באמת חבר את המדע לפרקטיקה, להבין כל מיני מודלים, דיברו פה על אוכלוסיות עם מוגבלות במרכאות, או כל מיני דברים בסגנון הזה, וצריך להבין שיש היום מודלים שמדברים למשל על למידה מתוך שונות ואיך אני מייצרת. כל מה שקשור כמובן לגילוי ופיתוח ואונגוינג באמת קיימת איזושהי אבולוציה, וגם לקחת באמת את מה שנקרא התיאוריות שלי או את הרעיונות שלי ולבדוק בשטח מה עובד, מה לא עובד. בהתחלה אני עשיתי את זה עם עצמי, ואז הבנתי שאני צריך קצת להרחיב את הבשורה, לפחות במה שקשור למתודות ולעשות הכשרות, ולאט לאט אני מבין שוואלה, קורה פה משהו, זאת אומרת, הפידבקים שמגיעים מהשטח, הם סו-קולד כל כך פשוטים, והם מביאים תוצאות אפילו ברמה שהיא מיידית, ברמת הפידבק שאני יודע לקבל היום מקדר של מאמנים, ואגב, היום דיניקה, תכף נדבר על זה, אנחנו מסכים על 50 מאמנים ועוזרי מאמנים, ואני מאמין שעוד הזרוע היא נטויה. אז איפה אנחנו נמצאים? מדינת ישראל דיברו על זה שילדים נמצאים במסגרות הפורמליות עם הנוטו, יש 30%, אז המצב שם קצת יותר טוב, אולי בספורט, 50%. 50% מהילדים נמצאים במסגרות שהן ספורטיביות, א-פורמליות כאלה ואחרות, זה מעט מאוד, זה מספרים באמת מאוד מאוד נמוכים. ניקח לזה באמת גם תמורות טכנולוגיות, ודוח המועצה לשלום הילד מדבר על זה, מציג ממש מספרים הזויים שמעל 80% מהילדים משתמשים במסכים כשעתיים ומעלה בשעות הפנאי, אפשר לשאול רגע מה זה שעות הפנאי, כן? כי ילד סיים את הבית ספר, מאותו רגע יש לו לפחות שעתיים מול מסכים, אגב, גם מה הוא עושה שם, אני לא מדבר על אלה של 4-6 שעות וכו', מתי יש להם זמן למסגרות הפורמליות, כאילו, איך אנחנו מצליחים לצמצם את העניין הזה, אגב, כשעושים קצת drill down ומנסים לראות מה הם עושים שם, אז 80% מההתעסקות שלהם היא סוציאלית, בסדר? זה רשתות חברתיות ודברים בסגנון הזה, זאת אומרת, הצורך לא נעלם, הוא עובר טרנספורמציה למסכים. בקיצור, זה המצב. ולימים, לא משנה באיזשהו כנס שגם הרציתי שם, התחברתי לגדי דקל, גדי דקל המנכ״ל, האג'נדה שלנו והחזון שלנו ככה מצאנו שהוא די דומה, והוא בא מסיפור אחר, שלמשל הוא מפיק אירועי ספורט, והוא הפיק איזה אירוע סטריטבול בדימונה, ואז היו שם חבר'ה מהקושים העבריים, בני נוער, שישבו בצד ולא השתתפו, והם לא השתתפו כי לא היה להם 20 שקלים לשלם על הטורניר, אז הוא רתם את ראש העיר לטובת העניין, את ה-20 שקלים המסכנים האלה, שכל ילד פה בתל אביב או במרכז שורף על הדרך באיזה קיוסק, מימנו להם את הפעילות, ובעצם הם לקחו את השלוש מקומות הראשונים, קבוצות שונות שלהם. אז זה רק מחדד כמה אנחנו מפספסים פוטנציאל של ילדים ובני נוער ממקום של ספורט, שפשוט יכול לייצר אנשים יותר טובים, ובעצם גם לאפשר להם לגלות את החוזקות שלהם, את היכולות שלהם. באמת הייעוד שלנו בניקה זה להוות בית לכל ילד וילדה בישראל שרוצים לעסוק בספורט. המיקוד שלנו אגב הוא לא ספציפי לענף,
אנחנו לוקחים כמה צעדים אחורה, אנחנו מדברים על היסודות, איך מפתחים את היסודות, זה נשען על המתודולוגיה שפיתחתי שנקראת אימוני ספורט חכמים. ולמעשה בחזון שלנו, העיסוק בספורט בעצם מבחינתנו מהווה זכות יסוד של כל ילד בישראל, אם אתם שואלים אותי, by definition, זה צריך להיות הגדרה של המדינה, כי מזה גוזרים מדיניות. וככה זה בנורווגיה למשל, ובעוד כמה מדינות נכבדות בארצות, באירופה. וכחלק מזה באמת, אנחנו רוצים לאמץ מעין מודל של תנועת נוער חברתית ספורטיבית, אנחנו באבולוציה כדי להגיע למקום הזה, אנחנו באמת מחפשים שותפויות שהן נכונות, אנחנו במגעים כל מיני גורמים כדי באמת לבוא ולהביא את זה לידי ביטוי, אני אדבר על זה ככה בקטנה עוד רגע, בגדול לשם אנחנו מכוונים, וכשאנחנו מדברים על מודל של תנועת נוער חברתית ספורטיבית, זה בדיוק גם הרצף החינוכי ספורטיבי, זאת אומרת ש... אם אתם שואלים אותי בראייה שלי, המורה לחינוך גופני שהוא נמצא בבית הספר, ועכשיו לא משנה איך הוא מלמד ומה תוכנית הלימודים, אני לא רוצה להיכנס לזה בכלל, זה לא יכול להיות שזה ייכתב בשעה 1:30, וצריך להיות פה איזשהו רצף, שהוא גם מתודי, הוא גם בין אישי, והוא יודע גם לספק מעטפת מעבר לרמה האימונית עצמה. ובעצם דרך זה גם לבנות איזושהי קהילה. עכשיו, אני לא רוצה באמת להיכנס למבנים, ואם יש שאלות אחר כך אני יכול לדבר על זה, אבל יש לנו מודל מאוד ברור איך הוא צריך להיראות. המודל שלנו, הבידול שלנו בניקה בעצם נוגע בארבעה מרכיבים שמבחינתי הם משלימים אחד את השני, ואי אפשר לנתק אותם האחד מהשני. הדבר הראשון זה מתודה. יש לנו מתודה סדורה, אנחנו מאוד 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 ברורים במתודה, זה עד רמת התרגיל במערך האימון, אבל זה מתחיל מרמת הפילוסופיית אימון. אני יכול להגיד לכם שהמאמנים שלנו עובדים עם מערכת מתוקשבת, עם הרשאות, שיש להם בלחיצת כפתור פשוט כל מה שהם צריכים ברמת התוכן, אם זה סרטונים ואם זה חומר כתוב, הכשרות וכו', ובעצם אנחנו מטמיעים את המתודה, בין אם זה בהכשרות שהיום, ממש בימים הקרובים אנחנו הולכים להשיק את הקורס עם מכון וינקט, בית הספר למאמנים, שזה קורס למאמני יסודות ספורטיביים לילדים ונוער, ובין אם זה בתוך הארגון שלנו פנימה, באמת לבוא ולספק להם עוד כלים. אני לא יודע מה הזמן, אני אנסה קצת לרוץ. בגדול, הממד השני מדבר על קונטנט, תנסה לסיים תוך דקה. לא, אז אנחנו כבר לקראת סיום, זה תוכן, תוכן לפיתוח העצמה ומסוגלות אישית, אנחנו עושים את זה עם אנשי מקצוע, ובעצם אנחנו שוזרים את זה בתוך שיטות האימון שלנו, וגם במעגלי שיח שאנחנו מייצרים עם הילדים, בנייה של קהילה בכל מיני ערוצים, אנחנו באמת חפשים הזדמנויות, אם זה אזרחים ותיקים, ואם זה שירות לאומי, ואם זה מחויבות אישית, זה יכול להיות כל דבר, וכמובן לחבר את ההורים לתוך הסיפור הזה, וווילנס, אנחנו עובדים להם מומחים בתחום הזה, ובעצם במטרה לאמץ הרגלים בריאים, דרך, למשל, ערכות לאימוץ אורחות חיים בריאים וכן הלאה וכן הלאה. בגדול המטרה שלנו על ציר הזמן, ופה אני מסיים, זה לתפוס את הילדים לאורך כל מעגל החיים שלהם, וכך בעצם לייצר רצף חינוכי ספורטיבי, ולכן יש שני צירים. מה קורה עם הילד לאורך היום? לא משנה מה הגיל שלו, אם זה במסגרת הפורמלית, אם זה במסגרת האפורמלית, על כל נגזרותיה, כי באמת יש הרבה ואני לא אפרוט אותם כרגע, ומה קורה באמת... עד גיל 18. היום אנחנו נמצאים בנקודה שאנחנו כבר נכנסים לשטאפים עם חטיבות ועם הגילאים האלה, שזה ה-12-13 פלוס, ומתחילים גילאי שנתיים, שזה הורים וילדים. וזהו, זה בגדול, כמובן שאני יכול להרחיב עוד הרבה יותר, אני מקווה שעמדתי בזמנים וככה הצלחתי לתת איזושהי תמונה כללית על כל העניין הזה. יהיה לך עוד זמן בשאלות, אל תדאג. אני לוקח פה את זכויות היסוד שלכל ילד מגיע, זו זכות לביטחון. מה זאת אומרת זכויות? זה לא זכות מיוחדת לספורט. זה כאשר אם אנחנו מדברים בעידן של קורונה, על התערבויות של ממשלות בבריאות ובחיי אדם, עד כדי איכוני שבק והדברים האלה, זכות בריאות זה משהו שעל הילד, זה משהו שאנחנו פוסחים עליו, כשאנחנו מדברים על ספורט, אולי חשוב החיסונים, אבל אין את המודעות האמיתית, כמו שאתה הצגת את זה, לפחות לגבי זכויות היסוד של הילד. אבל יש לנו עוד זמן לדון בזה. לפני שנועה תציג את הדובר הבא, אני רק גילוי נאות שאני גאה להשתתף בפרויקט שתכף יוצג בפניכם. רק עוד מילה אחת על מה שחי אמר, הוא דיבר פה על קשר בין אקדמיה לבין מציאות, הוא בחר אחרי שהוא חקר את הנושא והשתמש בכלים האקדמיים, בחר לעבוד בשטח. זה בדיוק העניין, חי, הקשר הזה, לא לנתק את האקדמיה, לדעת איך להשתמש בה, מצד שני שגם היא יותר מיותקת, ואז זכות הבחירה של כל אחד מאיזה כיוון הוא רוצה לתקוף את הבעיה. אז
תודה רבה, ואנחנו נמשיך עם זה בעניין השאלות, ונועה. תודה רבה. טוב, אז ליאור שלגי, בוגר תנועת הנוער העובד והלומד, וממייסדי תנועת הבוגרים דרור, בין היתר תפקידיו בעבר יושב ראש ועדת נוער וצעירים של עיריית ראשון לציון, רכז המחלקה החינוכית עולמית של תנועת הבונים דרור, ניהול מחלקת הנוער של הפועל באר שבע בכדורגל, אחד ממקימי הפועל שווים תל אביב, כיום משמש חבר בהנהלת עמותת הפועל עושים שקין תל אביב בכדורסל, ונראה לי שקיצרנו כדי שזה לא ייקח את כל זמן ההרצאה. ליאור ככה הבטיח לי שאולי המצגת שלו תשכנע גם אותנו להגשים את הרעיונות והחלומות שלנו, אז רק תגידו לי שזה עובד. זה עובד, ושים לב שאני שולחת בצ'אט תזכורת 5 דקות לפני הסוף ו2 דקות לפני הסוף. אוקיי, עובד לנו? עובד, רק תשים, כן, תשים את המסך שיהיה יותר גדול, אבל שיראו את כל הגוף על המפרש שם, תקטיף את המסך. נעשה, אני לא טוב בזה. לא נורא, אם לא, לא, אז לא. נורא, גם ככה אנחנו רואים. הצליח לי? לא. קצה. לא, אתה צריך לעשות, ואז לצאת ולחזור, או להתעלם מזה. סבבה, חבר'ה, בואו נרוץ, כי זה פחות חשוב, ויותר חשוב מה שאני אומר, זה בסך הכל רקע, כדי שלא יהיה לכם שעמם ולא צריכו להסתכל עליי. אני אנסה להיות מהיר כמה שאפשר. תודה על ההקדמה, רק תיקון קטן, נועה. אני לא ממייסדי של תנועת הבוגרים של הנוער העובד, הייתי שם שזה קרה, ואחרי כמה שנים לא הייתי שם יותר, ומאז לא, זה בסדר. אבל כל השאר הדברים, אני חייב להגיד, אני פשוט מבוגר, זה לא שעשיתי כל כך הרבה. הזמן עבר והלכתי ממקום למקום והדברים קרו, אני לא כזה, איך אני אגיד, יזם, כמו שאנשים, ראיתי גם את התוכניה וקבוצות אחרות, אני פשוט אוהב לעשות דברים, אז אני לא יודע איפה בין זה לבין זה, ואז כבר מי אתה פוגש בדרך ועל זה תכף נדבר. בין המחקר לתיאוריה ולפרקטיקה אני אציג פרויקט אחד שהוא יותר בכיוון הפרקטי, כי הרבה תיאוריה לא הייתה, זאת נשענו על דברים אחרים ותכף אני אסביר. ההקמה של זה, שפה אנחנו כבר רואים את הקבוצה עצמה שעולה לאוטובוס בדרך לטורניר הראשון שלה לפני 3 שנים, הפועל שווים הוקמה כהחלטה שלי, תכף אני אסביר למה, זאת אומרת כבר היה את הפרויקט, הוא כבר היה קיים, אבל אני קיבלתי החלטה, ואני, ב9 דקות שנשארו, אני אגיד, רוב האנשים פה הם אנשים שכבר עשו דברים, או יעשו עוד הרבה דברים, אבל אם יש לי טיפ אחד חשוב לאנשים שעושים פרויקטים, זה שאתה, או מישהו שלידך, חייב להיות משוגע לדבר הזה. זאת אומרת, מישהו אחד, אפרופו חי שדיבר על ניקסון, אם לא חי ופוגש את ההוא וזה, אבל אם לא אתה מחליט שזה מה שאתה עושה, זה לא יהיה. אז זה תמיד מתחיל מהמשוגע לדבר. עכשיו, אני לא הייתי המשוגע של קבוצת שווים, ותכף נועה ואני לא זוכר מי יציגו גם עוד היבט של הפועל קטמון, שמעניין אותי גם לשמוע את ה, שהם היו הראשונים, זאת אומרת, אני בכלל לא הקמתי את הרעיון, אני באתי והקמתי קבוצה על בסיס רעיון קיים. ומה היה הרעיון הקיים? ההזדמנות שניתנה לי זה חבר טוב, של איזשהו מפעל של ג'וינט ישראל, שכל קורא שמציע לאוהדי קבוצות כדורגל, להקים קבוצות עם אנשים עם מוגבלות. עכשיו, אני חייב להגיד למי ששומע, שזה נורא מצחיק, כל פעם שאני אספר על הקבוצה, אנשים חושבים שזה קבוצות של ילדים ונוער. עכשיו, וגם שאנחנו מתעסקים פה בהיבט החינוכי, אני אתייחס לזה אחר כך, אבל זה קבוצת מבוגרים. זאת אומרת, הגילאים של הקבוצה הזאת הם מ-19 עד קרוב ל-60. עכשיו, יש בקבוצה 24 שחקנים. אז כבר פה אני זורע איזשהו זרע, שכמה הפרויקט הזה מיוחד וכמה הוא שונה בתחום הזה שהוא קודם כל הוא מעסיק מבוגרים, לא מעסיק ילדים. הוא עושה העצמה לאנשים בוגרים. וזה כבר איזה שונות קטנה משאר הדברים שנדונו כאן ונבחנו ואולי גם ייבחנו. אז ההזדמנות שניתנה לי זה באיזה קול קורא שהגיע אליי במקרה, ואז ידעתי, עכשיו תראו, זה כבר, אנחנו קופצים הלאה לשותפויות שחייבות להיות, וזה גם הכותרת, בגלל זה גם הסכמתי לבקשה של אייל ושל נועה להשתתף בדבר הזה, כי אני חושב
הדבר הכי חשוב בכל פרויקט חברתי זה למצוא את השותפים הנכונים ולהגדיל את מערכת היחסים, ואני חושב שליאור הדוברת הראשונה נגעה, או שאייל נגע במערכת יחסי הגומלין בין השותפים בתוך הדבר הזה. זאת אומרת, אתה בא עם הרעיונות שלך, את מי אתה פוגש, מי השותף ומה התפקיד שלו בתוך השותפות, ואיך שומרים את האיזון הזה. אז מה שלנו היה, וזה האמת מסגרת של הפרויקט עצמו, הגדיר לנו את הדוד שלי, שהוא איש עסקים מאוד מאוד מצליח, ואני ככה על הזנב שלו הרבה דברים, אז אמר לי פעם, ששולחן חזק ויציב, לאורך זמן, הוא חייב לעמוד על ארבע רגליים. זאת אומרת, אתה יכול למצוא שולחנות שיעמדו אחרת, אבל כדי שהשולחן יהיה חזק ויציב, הוא חייב ארבע רגליים טובות. אז הפרויקט מלכתחילה הגדיל את עצמו כארבעה שותפים. אחד זה הג'וינט שהוא היזם, והוא בא ואומר, אוקיי, בשביל כדורגל צריך מועדון כדורגל, אז הרגל השנייה זה המועדון עצמו באשר יהיה. עכשיו, מכיוון שמביאים אנשים עם מוגבלות, מישהו גם צריך להיות אחראי גם לאיתור שלהם ולגיוס שלהם ולליווי שלהם. אז הרשות המקומית נכנסת כרגל שלישית שהיא מחויבת, כי היא בעצם מאגמת, מאגדת את ולוקחת את האחריות על האנשים עם מוגבלות. עכשיו, כשיש לנו מועדון, רשות מקומית ואת היזם, הג'וינט הוא היזם וגם המממן בשלב הראשון, מי שמכיר את הפרויקטים של הג'וינט הזה, יש להם את הדרך שלהם לעשות את הדברים. נשאר החלק שלי של האוהדים. וזה דווקא היה החלק היותר מורכב. שמתי פה בלוגוים, אז היה לי מאוד קל, כי הלוגו של הג'וינט הוא של הג'וינט, והלוגו של העירייה, של עיריית תל אביב, ידוע. וגם מועדון הכדורגל הפועל תל אביב זה מועדון שקיים, אייל, ממתי? אתה יכול לגלל להתית לנו? כן, לא תמיד זוכר. מה זה? 1923. נכון, סליחה. אז מ-1923 הפועל תל אביב. עכשיו, האוהדים זה מין ישות אמורפית. מי יודע להגיד כמה אוהדים יש להפועל תל אביב או לכל מועדון ספורט אחר? אף אחד לא יודע, איך פונים? האם אנחנו פותחים את זה למכרז, או כל קורא כמו שאני קיבלתי, או הולכים ברשתות החברתיות? ופה הסתבכתי עם זה קצת, ואני לקחתי על עצמי את האתגר לגייס את האנשים ברמה האישית. וזה היה האימור שלי. למרות שהוא לא היה כזה אימור, היה אימור מושכל. אני אשכרה עשיתי רשימה של 10-15 איש, שאמרתי, אני מכיר את האנשים האלה, ואני יודע שהם יכולים להתחייב לפרויקט כזה, וגם האימור שלי היה שהלב שלהם במקום הנכון. זאת אומרת, שאנשים שאני פונה אליהם ומזמין אותם להשתתף, יוכלו להכיל את המורכבות של להיות בקבוצת כדורגל שוויונית לאנשים עם מוגבלות ובלי מוגבלות. עכשיו, השותפויות זה היה רק, אז זה היה דווקא השלב שהיה הכי קל, להביא ארבעה אנשים נציג מכל ארגון, אני לוקח את האוהדים, הפועל תל אביב, אני כבר אומר, אני יודע שזה מוקלט, אז לא כזה החלטתי לך. בתור אוהד הפועל תל אביב אני פחות או יותר מוכר, לא הייתה לי בעיה לבעוט בדלת של המועדון ולהגיד, אני רוצה לעשות את הפרויקט, מה שאמרתי קודם על המשוגע לדבר, כן? אני רוצה לעשות את הפרויקט הזה ואני אעשה אותו אם אתם תעזרו לי בהתחלה או תעזרו לי בהמשך. אז זה כבר עניין של היכולת שלך להזיז דברים. ועכשיו הגענו, אז לעשות את הפגישות הראשונות עם כל הארבע רגליים האלה היה קל. עכשיו מתחילים, כשיוצאים לדרך, זה כבר יותר מורכב. אז אחרי השותפויות נהיו השותפים, שזה כבר הבפנים של העניין, ובעלי תפקידים. אני לא אכנס לכל המערכת הזאת, כי אני חושב שדווקא החבר'ה שהתעסקו בקטמון, אולי הגעו יותר בנועה, תעשי לי רק עם היד אם אני צודק או לא, במערכת יחסי גומלין עם הבן, בתוך הקבוצה, נכון? קצת. יופי, אז אני הייתי... לא, לא, מצוין. יש לך חמש דקות, מה שאתה רוצה. לא, לא, זהו, אני קופץ על זה, אני רק אגיד שחלוקת התפקידים בתוך זה, בסוף נגעתי בשוטף, אני קורא לזה maintenance, כן, באנגלית אומרים, התחזוקה, התפעול, לדאוג שיש צוות תכנון שכל הזמן בבקרה על האנשים השונים, על המרכיבים, זה הדבר הכי חשוב. הפועל שווים שלנו, הפועל תל אביב, נפגשת פעם בשבוע. אבל כל הימים קורים דברים, יש לנו קבוצת וואטסאפ שהיא מאוד מאוד פעילה, יש לנו מפגשים מחוץ למגרש, ויש בתוך הצוות כל הזמן כדי שיהיה המשך ויהיה עוד אירועים שהם לא רק כדורגל, אז יש דיאלוג שהוא מתמיד בין בעלי התפקידים, ושם יש המון המון מתחים שצריך להתייחס אליהם ולפרק אליהם. מי שלקח את התפקיד הזה זה אני, אבל עוד פעם, חוזרים למשוגע לדבר, אבל זה צריך להיות הרבה יותר מוגבל, אני מקווה שבשנים הקרובות נצליח לסדר את זה יותר. בגלל זה אמרתי, חסר לנו קצת תיאוריה, יש לנו בעיקר פרקטיקה.
אז אני מקווה שאולי יתייחסו לזה החבר'ה מקטמון. בגלל שהכותרת עסקה של המושב הזה בשינוי, אז אני רוצה להתייחס מתוך הארבע וחצי דקות שנועה השאירה לי, דקה וחצי לעניין הזה. השינוי הוא אצל כולם, כל מה שחלמתי על הפרויקט הזה התגשם, אני עכשיו מדבר אחרי, אנחנו חודש מלסכם את העונה השלישית שלו. יש, אני תכף, אני אשים בסוף לינקים לשני סרטונים, אחד סרט תדמית שעשתה העירייה, ואחד זה סרט על פרס שקיבלנו מהאוניברסיטה הפתוחה שאני סטודנט בה, שהגשתי את הפרויקט למלגה, ובשני הסרטונים מופיע הקטע שמתייחס לחברויות. בסרטון תדמית אומר אחד השחקנים המוגבלות, שהוא לא חלם בכלל שיהיו לו חברים בלי מוגבלות. זאת אומרת, זה משהו שהוא חלם עליו, ואני מתעכב על הדבר הזה בכל מה שקשור לשינוי החברתי. הבשורה שקבוצות שווים מביאה לחברה, היא לא בשורה חדשה, בסדר? זה שניתן ורצוי וכדאי והכרחי לשלב אנשים עם מוגבלות בכל פינה ונקודה בחיים שלנו, זה ברור לי, אבל זה כבר קרה לפני ואחרי. העניין של הספורט זה העניין של המסוגלות. זה מוציא את העניין מהמקום שמדברים ואומרים ורוצים וחולמים ואולי, ואולי כן ואולי לא, וממש שם את זה, אפרופו מה שליאור אמרה, לחוויה שהיא כלל חושית. עכשיו, כשאתה שם בן אדם עם מוגבלות ובן אדם בלי מוגבלות באותו מקום ונותן כדור ואומר, צחקו, ההצלחה המשותפת של הקבוצה, היא מביאה את השינוי והיא יוצרת את החברות. בקיצור, בלי תיאוריה, פשוט תבואו לראות, ותבין על מה אני מדבר. המפגש והרציפות, ומה שאמרתי קודם על התחזוקה, אלה הדברים החשובים, זאת אומרת, לעשות את זה זה הדבר הקל, באמת, אני חשבתי שהקושי שלי בלהקים את הקבוצה, יהיה להביא את כולם ולרוץ. זה היה הכי קל. השנה הראשונה עברה, עם הקורונה, עם הכל, כהרף עין. השנה השנייה הייתה יותר מורכבת. השנה הזו הייתה הכי קשה לי. כי הרציפות, התחזוקה, לגרום לאנשים לשמור כל הזמן על להתקדם, שהרף יעלה, זה מאוד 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 קשה לאורך זמן, ואני מרגיש שאנחנו כל הזמן צריכים לאתגר את עצמנו, רגע, לאתגר את עצמנו, ולמצוא דברים חדשים, כדי לשמור על המתח חיובי, כדי שזה יהיה כל הזמן מעניין, וזה לא אותו אימון ואותם אנשים שאנחנו פוגשים, כמו לא מחדשים לנו שום דבר. אז גם להעביר את זה לזירות שונות, זאת אומרת, הקבוע זה האימון כדורגל פעם בשבוע. אנחנו לפחות בין 3-5 פעמים בשנה, וזה כבר השנה השלישית, עם כל המגבלות של הקורונה ומגבלות תנועתיות של אנשים וחברים ומרחקים, אנחנו מצליחים לייצר זירות נוספות של מפגש, שהן לא אימון כדורגל. תרבותי, חברתי, הלכנו לדיאלוג בחשיכה, הלכנו לספארי, הלכנו להצגה של המרכז לחיים עצמאיים של עיריית תל אביב, שהוא השותף שלנו. זאת אומרת, אנחנו מחפשים כל, עשינו מסיבות ואירועים, אפילו עשינו אימון משפחות, כדי להרחיב את המעגל ולעשות שיח רחב יותר, שהוא מחוץ לכדורגל, אפרופו החברויות. אתגרים נוספים, ואני כבר ממש מסיים, אחד זה השינויים, אפילו הפרסונליים, מישהו שעוזב, מישהו שמצטרף, מאמנים שמתחלפים כל שנה, שזה לא, יש עניין של היקשרות, והדבר האחרון שכולנו התמודדנו איתו בכל הזירות, והנה, גם ליאור התייחסה את זה, גם חי התייחס לזה, זה נושא הקורונה, חבר'ה, שיש פורס מזור כזה לפעילות קבוצתית, לאינטראקציה חברתית, למה שליאור בהתחלה אמרה, לצורך הפיזי שלנו אחד בשני, בלגעת, ופתאום באה הקורונה, שכל העניין שלנו זה להיות ביחד, ולעשות קבוצת שווים, ומפרידה בינינו, זה היה, זה כמובן שמצאנו, אנחנו משוגעים לדבר, מצאנו את החרכים ואת הסדקים להיכנס בהם ולאפשר ולקיים. אנחנו היינו הקבוצת שווים היחידה אולי שקיימה פעילות רצופה לאורך כל תקופת הקורונה, ואחד המפעלים החברתיים היחידים. עכשיו תשאלו אותי איך עשיתי את זה, אני אגיד כשהמצלמה תסגר, אבל מי שירצה אני אהיה מוכן לספר לו. מה נשאר? הסוף, האפשרויות. הפרויקט הזה כבר זכה לכמה וכמה פרסים, ביניהם שמתי פה תמונה של נשיא המדינה הקודם, שהעניק לנו עם צאן מלאיתו את מגן הכבוד לשנת
אז התפסו אותי במילה 2020 או 2021, אני כבר מבולבל. בנוסף, ציינתי כבר עוד פרסים ותעודות והכרות, אז זה כבר אפשרות, זאת אומרת, ההכרה היא לא רק לפרויקט ופרסים וכספים ומשאבים. לראות את ראש שלי, קפטן הקבוצה שלנו, עומד ליד נשיא המדינה, תראו, זה מפגש שהיה יכול להתקיים בתנאים אחרים, כן? יש את בית הנשיא שהוא פתוח בסוכות, ויש כל מיני אירועים אחרים, אבל ראש שלי שלנו הגיע לבית הנשיא כקפטן הפועל שווים לקבל פרס על הפעימה שלו. וזה אולי אחד הדברים הכי גדולים שהקבוצה הזו עושה. היא לוקחת אנשים, ואגב, מי שחושב שאני מדבר פה על אנשים עם מוגבלות, תכף תראו את אייל מחייך, אז אני מדבר על כל השחקנים בקבוצה. הקבוצה הזאת לוקחת אנשים ממקום אחד, ולוקחת אותם הכי גבוה והכי רחוק שהם יכולים למקום הבא. והתמונה הזאת היא רק המחשה קטנה, כי הדברים האמיתיים קורים ביום יום. בנוסף, אנחנו משתתפים בטורנירים עם קבוצות שווים שהן מתחילות להתפתח, ותכף נשמע על הקבוצה הראשונה של קטמון, והדבר הבא שלנו זה פשוט להגיע לבינלאומי, שאגב חי, לא טעית, אנחנו אכן מפגרים, לא בשנה ולא בשנתיים, בעשרות שנים, אחרי העולם של מעבר לים, לא רק בפעילות ספורטיבית לילדים ונוער, אני הייתי פעם באיזה טורניר כדורגל של גביע החלב, שהוא מפעל ישן וידוע בצפון אירלנד, ושם הבנתי שאנחנו במאה הקודמת, במאה ה-19, אז אנחנו נגיע לשם עם הקבוצות שווים שלנו, גם קטמון, לטורנירים באנגליה, ספרד, ובכל העולם, גם אחרי שאני כבר לא אהיה. תודה, תודה, תודה ליאור. יאללה, אני אתן לך להפתח. אני אמרתי שאנחנו, כל הזמן נדון בזה אחר כך, החוט המקשר פה בין, בין ליאור ל... אנחנו... אם מדברים על חיבורים, החיבורים גם הכישורים, עברנו מתנועות נוער, עברנו מתנועות נוער, עברנו ללב העניין, בעינינו שזה הכדורגל, שראוי אפילו למושב בפני עצמו על ההתפתחויות הגלומות בו, והחוליה המקשרת כאן זה שתי קבוצות של הפועל, ולא בכדי, אחת מתל אביב ואחת מירושלים. הפועל קטמון, מודל ירושי, קבוצת האוהדים הראשונה בארץ בכדורגל שהוקמה, קבוצת האוהדים, זה אומר שהאוהדים הם הבעלים של הקבוצה, ליאור דוברי הקודם, חבר עמותת הפועל אוסישקין, שהקבוצה הראשונה שהוקמה בבעלות אוהדים. לא עניין של מה בהכרח, ואם אנחנו מדברים על חינוך בלתי פורמלי, ועל זיקה בין הקהילה לבין הקבוצה, זה החיבור. במדינת ישראל, ברוב מדינות העולם, הכדורגל הוא שוק פרטי, אבל יש מדינות שבהן הכדורגל שייך לאוהדים. בגרמניה למשל, הקבוצות הן בבעלות האוהדים, גם בספרד. בישראל החלוקה היא יותר פרטית, וזה נגזרת שמביאה לנו להרבה בעיות. הפועל קטמון, דוגמה ייחודית לאנשים שעשו, הם בעצמם עשו מעשה, לקחו קבוצת כדורגל שהייתה במצוקה, פשוט החיו אותה מחדש והצליחו להרים אותה לשיאים חדשים, כשחלק בלתי נפרד מה-DNA שלהם זו פעילות חברתית, ליאור הציל את הפועל שווים, אנחנו מתמודדים על הקבוצה הזאת, אנחנו זה הפועל שווים תל אביב, קבוצות חזקות מאוד, אנחנו יודעים על המודעות של הפועל קטמון גם לנגזרות אחרות בחברה, יש להם דגלי הקהילה הלהט"בית בדגלי הקרן, הם עושים הרבה מאוד פעילות של שותפויות, יהודים, ערבים ומגזרים אחרים, ויש לנו כאן שתי חוקרות מקריית אונו, שבדקו פן אחד בסיפור הזה שנקרא הפועל קטמון, האחת היא גליה לובל, שהיא בעלת תואר שני, היא הרכזת תחום פעילות גופנית מותאמת, שעוד קשר שיש לנו לנושא קודם בקריה האקדמית אונו, יש לה תואר שני ומומחת בתחום הפעילות הגופנית המותנת לספורטאים עם מוגבלות מסוגים שונים. סתם שאני למדתי שאומרים אנשים עם מוגבלות, למדתי את זה תוך הפעילות שלי והפועל שווים. ויש לנו את השותפה שלי פה להנחיה, שזו דוקטור נועה טל-אלון, חברת סגל בחוג לחינוך וחברה בקריה האקדמית אונו, ורכזת מיקוד נגישות והכלה בקמפוס החרדיים, חוקרת בתחום החינוך והמוגבלות, והנה קיבלתי פה תמונה שלמה של בעלי מוגבלויות, של מגזרים אחרים ושל שיתופי פעולה, וקדימה הפועל, הבמה שלכם. אוקיי. נועה, את רוצה להתחיל? תחלקי את המצגת. אני לא יכולה עד שליאור לא מוריד את שלו. הנה, אני יכולה אבל לסגור לו. אז תעלי את המצגת, ו... אתם רואים? כן. טוב, אני אתן לך גליה להציג.
אני באמת אגיד שאני הגעתי לתחום הזה, הגעתי מתוך העיסוק במוגבלות, ואפרופו שיתופי פעולה, אני חושבת שהמפגש ביני לבין גליה, לבין הפעילות והמחקר הזה, יצרה כל מיני כיוונים מעניינים, ואני לא אכביר במילים, אני אתן לך לדבר. אוקיי, אז אני אגיד גם עוד משהו על עצמי שקשור לזה. לפני שעבדתי, שהתחלתנו לעבוד פה על הפרויקט הזה, אני בעצם עבדתי כרכזת פרויקט שווים בספורט, תוכנית שווים בספורט בעמק חפר, והקמתי שם באמת מערך של חוגים, פעילויות לאנשים עם מוגבלות, בשיתוף עם הקהילה, וזה באמת... זה קיים עד היום, יש שם כמה ענפי ספורט ולא מעט קבוצות, והנושא של התחזוקה שבאמת דיברת עליו, גם של האנשים עם וגם הלא, הוא לא פשוט, ואני גם עובדת בעבד הפרלימפי ומתעסקת עם התחום ההישגי יותר. אז אני רוצה קצת, לפני שאני אכנס לפרויקט עצמו, לדבר על הנושא של האנשים עם המוגבלות והספורט, ולמה בעצם. כי זה תחום ההתמחות שלי בעצם. אנחנו היום בעצם בשאיפה לא להפריד כל כך. זה לא כל כך משנה לי אם אני עובד עם ילד עם או ללא מוגבלות. כולם רוצים לשפר את איכות החיים, כולם רוצים להרגיש שהם יכולים, וכולם רוצים לחוות הצלחה. ולהתמודד ולייצר פתרונות לעצמם. העניין היחיד הוא שאנחנו, כאנשי צוות, כאנשי מקצוע, צריכים לפתח מודלים קצת יותר חכמים, מתוחכמים ונכונים לעבודה עם הקבוצות המשולבות וההטרוגניות האלה. זה קורה בהמון מקומות בארץ שזה קיים, אבל אין מספיק מודלים אקדמיים, אין מספיק דברים שבאמת מראים איך כדאי לעבוד במה שאמרת לגבי מה שקורה בקבוצות וואטסאפ של אחרי הפעילות, זה באמת מה שקורה, והיה באמת נכון לפתח איזשהו מודל של איך זה נכון לעשות את זה, אולי כחלק מהאימון, גם השיחה עם האנשים האלה היא חשובה, בעיקר בתקופה של הקורונה זה עוד יותר התחזה. אז אני אראה לכם איזשהו סרטון קצר, אני רק מקווה שתצליחו לראות אותו, אני חושבת שאני צריכה לעשות... רגע. כן, רגע, אני אעצור את השיתוף. כדי להמחיש את מה שאני אומרת. הם רואים? אתם רואים את הסרטון? אנחנו רואים, אם כי לא וגם שומעים. לא שומעים? רואים, אבל לא שומעים. לא שומעים. כן, okay, שנייה, רגע. כן, רגע, אני אגיד את זה. כן, אוקיי. לא אמרו משהו חשוב, אבל שיהיה. Going to do today? Play.
אז באמת, רגע, מקודם חי דיבר על זה שהתחום של הספורט הוא מאוד מאחורה, שלא לדבר על התחום הזה של הספורט לאנשים עם מוגבלות או צרכים מיוחדים, כי בעצם אני עדיין אומרת לפעמים צרכים מיוחדים, כי חלקם מעדיפים את זה, יש ויש, אז כל פעם מונחים באמת משתנים. בעצם מה הפעילות הגופנית בספורט מפתח, ובאמת היום כמעט יש כל כך הרבה ילדים שיש להם איזשהו משהו, זה בקבוצות בקטמון, מה שאנחנו עושים, עוד מעט אני אדבר על זה, זה יותר עם הילדים, יש את הקבוצות הבוגרות, אנחנו עושים את המחקר במסגרת של הקבוצות הצעירות, זה בית ספר הכדורגל, שזה משהו שנפתח השנה, יש שם גם ילדים ללא מוגבלות, אבל בעצם לכל ילד, כשההורים התבקשו למלא את התפסים, כתבו זה, יש לו בעיות רגשיות, בעיות חברתיות, ADHD, גם לילדים הכביכול, שאין להם אוטיזם, עדיין יש להם כל מיני דברים שמצריכים כישורי חיים, ובגלל זה הפעילות הזאת כל כך מתאימה וכל כך יכולה לתרום בכל ההיבטים האלה של התמודדות עם תחרות, הישגיות ולחץ, לקיחת אחריות והתחשבות באחר, התמודדות עם הצלחה, עם הפסד, עם ניצחון, משמעת ואחריות, הם צריכים להגיע עם המדים, הם צריכים להביא את הכדור שלהם, קבלת סמכות, לדעת לקבל משוב על מה שאני עושה, חלוקה של החוויות, יש המון שיח שמתפתח, בעיקר בקבוצות של הגדולים יותר, הם באים לפני, הם יושבים, הם מדברים, וזה משמעותי, אני יושבת שם, אני מקשיבה, אני מאושרת ממה שקורה שם. באמת קישורים בסיסיים של תקשורת, פתרון בעיות קבלת החלטות, וזה דברים שהם יצטרכו בחיים שלהם אחר כך, החבר'ה האלה. אז אם בקבוצות הבוגרים זה כבר חבר'ה שהם כבר בעצם חיים ומשתלבים בקהילה, פה אם אנחנו עושים את ההתערבות הזאת יותר מוקדם, זה יכול לתת לילד כלים לצאת איתו לחיים יותר עצמאיים ויותר יותר איכותיים, יותר טובים. עכשיו, לגבי הנושא של המסגרות, אז יש המון המון מסגרות, יש את הנושא של הספורט הטיפולי, של התרפיות למיניהם, הרבה פעמים שם זה אחד על אחד או קבוצות קטנות, אז יש פחות, או שזה מאוד ייעודי לאנשים עם סוג מסוים של מוגבלות, ואין את השילוב החברתי הזה שיש בקבוצות המשולבות. באמת הנושא של ספורט ההישגי הוא לא מתאים לכולם, ואצל אוכלוסיות מסוימות יש את הספיישל אולימפיקס, או עמותת המשחקים המיוחדים, שתי עמותות מתחרות שעובדות עם אותן אוכלוסיות, יש את הספורט הפרלימפי, אבל יש הרבה אנשים שלא מתאימים לזה, וגם זה לא מתאים להם, ואז בעצם מה הם עושים? אז אחת הדוגמאות זה באמת המועדוני כדורגל, שהפרויקט שווים הזה, שהיום הספיישל אולימפיקס מנהל אותו, אבל מי שהקים אותו זה הג'וינט, ומה שאליור דיבר עליו, אז אני לא אחזור, אבל זה התחיל כקבוצות בוגרים, כמו גם תוכנית שווים בספורט שהתחילה כבוגרים, והיום זה כבר ירד הגיל, ובקטמון, אני גם לא אחזור על זה, כי אין לי הרבה זמן, אז זה באמת קבוצה ששייכת לאוהדים, הקבוצה הבוגרת היא במרכז, אבל יש המון פעילות חברתית, וליאור חוג'ה שמנהל את הפעילות הזאת, עובד איתנו צמוד על הפרויקט הזה, בנוסף לעמותת אילאי שלוקחת גם כן חלק בהפעלה. יש בירושלים היום שתי קבוצות לבוגרים עם מוגבלות ובשילוב עם מועדים, אחת למתמודדי נפש והשנייה לסוגים שונים של מוגבלות, מוגבלות שכלית, אוטיזם, ויש את בית הספר הכדורגל שפה אנחנו נכנסנו כשותפים מטעם אונו, גם כדי לערוך מחקר וגם יש ארבעה סטודנטים שמשולבים בפעילות גם כחלק מהמחקר וגם הם בעצם עוזרים לנו על המגרש והם שייכים לספורט, אני ראיתי שניר פה אז הם שייכים בעצם לאבי מויאל ולניר, אז יש פה הרבה שיתופי פעולה של הרבה אנשים וזה מייצר דברים מאוד יפים, מה שקורה באמת בפועל יש איזה משהו כמו 55 שחקנים, זה קצת משתנה, עם וללא מוגבלות, ככל שעולה הגיל בקבוצות, יש פחות ילדים ללא. יותר קל כשהם צעירים, לגייס את החבר'ה בקבוצה הצעירה, ממש יש כמעט חצי חצי, אבל בקבוצה הבוגרת אין כמעט
הבוגרת זה לא מבוגרים, זה כיתה ה'-ו', היה שם גם מישהו בן 20 כזה, אבל זה נוער בעיקר. שם אין חבר'ה בלי, ללא מוגבלות, למרות שאנחנו רצינו. העירייה גם כן מממנת את הפרויקט, זה דוגמה לשיתוף פעולה מאוד מאוד גדול של הרבה אנשים, שמייצר, כי זה לא פשוט לייצר פעילות כזאת. על המגרש בעצם אנחנו ביחס של איש צוות לארבעה שחקנים. יש לנו ארבעה סטודנטים, שני מאמנים, מתנדב אחד מהקהילה ועוד נוער בסיכון שעושים מחויבות אישית ומגיעים לפעילות לעזור לנו. ככה שאנחנו מחלקים אותם לקבוצות של ארבעה ילדים בקבוצה, ארבעה שחקנים, וזה מותאם לרמה. ואם יש ילד שפתאום צריך אחד על אחד, אז מישהו מתפנה ועושה איתו אחד על אחד. תוך כדי זה אנחנו גם כן חוקרים את הפעילות ו... נועה תציג מה אנחנו עושים, רק אני אגיד שזה מין מודל על איך אפשר לעבוד, אבל אני בעמק חפר הפעלתי גם קבוצות שמעורבות של מוגבלות פיזית, שכולם עשו ביחד ולא היה צורך בהפרדה הזאת של קבוצות, והפעלתי גם קבוצות של אחד על אחד עם מתנדבים. אז יש הרבה מודלים של איך להפעיל את זה, וזה פשוט צריך להתאים את המודל לסוג האוכלוסייה. נועה תורך. כן, אז אני אגיד ממש בקצרה, שבעצם חלק מהרעיון שלנו היה ללוות את התהליך הזה באיזשהו מחקר, כשהרעיון היה לייצר איזה מחקר שהוא פשוט, שהוא לא מסובך מדי, לא שזה קל, אבל אני אומרת את זה כי באמת לפעמים מתחילים פרויקט חדש וכל כך עסוקים בכל התהליכים, הארגונים ובשיתופי הפעולה, ובאמת לפעמים לא צריך הרבה כדי ללוות את התהליך הזה באיזושהי עשייה מחקרית, במשהו שאחרי זה יאפשר לנו לגבות את התחושות שיש לנו מתוך הפעילות, ויש לזה ערך בעיניי. מה שאנחנו רצינו זה לנסות להסתכל על בעצם שלושה תחומים, גם על המיומנות הספורטיבית, ההתמדה, המוטיבציה, הפעילות גופנית, בעצם החלקים שמחוברים לספורט פרופר, וגם להסתכל על תחושת השייכות החברתית, זאת אומרת איזשהו חיבור עם הילדים האחרים, וגם על המסוגלות העצמית, בעצם הילד בעצמו פנימה. וכדי לעשות את זה בעצם עשינו גם תצפיות על הפעילות, על הילדים עצמם, גם בהיבט הפיזי וגם בהיבט החברתי, וערכנו ונערוך עוד רעיונות גם עם הצוות, גם עם הסטודנטים, בהמשך גם עם ההורים, עם המורים, הכל כדי לנסות לקבל איזו תמונה מלאה של מה, של לגבות את התחושה שלנו, שהפעילות הזאת מאוד מאוד משמעותית ועושה הבדל מאוד מהותי בחוויה של הילדים האלה. תסגרי עם השקף סיום. אז באמת, לסיכום, באמת באמת לא ציינתי את הנושא של השינוי עמדות, הוא משהו שהוא מאוד חשוב, כי אם אנחנו מגיל צעיר שמים אותם יחד עם ילדים ללא מוגבלות, אז אנחנו בעצם עושים שינוי חברתי ושינוי תפיסתי עמוק יותר. ראיתם איזה יופי היה בטקס יום העצמאות, שספורטאים שלנו השתלבו ממש יפה, זה היה מדהים. אז באמת אנחנו כולנו שונים, אבל אנחנו רוצים זכויות שוות, ואנחנו רוצים בעצם לתת את המסגרות לכל אחד בתוך החברה, והלוואי שזה יקרה יותר. תודה בנות. תודה. אין לנו עוד הרבה זמן, בואו נעשה כמה שאלות, ככה 3-4. כן, את החוט המקשר הבנתם, הבמה פתוחה לכם, בעיקר לצורת השיתופי פעולה, יש פה גם הקשרים דומים, בואו ננסה לעבוד על הדבר הזה, יש לנו מתנועות נוער ועד תפוצות כדורגל, מי... מי רוצה לשאול? אני, סליחה שאני בלי וידאו, אני אשמח קצת להבין על תנועת נוער של ספורט. היי. האם זה קיים באיזשהו בסיס, או שזה משהו שהולך ומתפתח? אני
אני משער שזה מופנה אליי. כן, תנסה לדלקת מה הקטע של החיבור הזה, מה התנועת ספורט, מה התנועת נוער, ואיך הקשר הזה. כי זה החיבור המעניין, אמרת לך את זה גם בשיחות בינינו בהתחלה. כן, כן. כן. א', חשוב להדגיש שהפרויקט שלנו זה פרויקט שהוא בהתהוות, זאת אומרת, אנחנו הקמנו את העמותה טרום הקורונה, חלף לו חודש, הגיעה הקורונה וקצת טרף לנו את הקלפים, עשינו הרבה עבודה ככה בבקגראונד, מה שנקרא, ובעצם בסיס הפעילות שלנו התחיל ממש אי שם בספטמבר האחרון, כשהיום אנחנו תופסים סדר גודל של 7,000 ילדים. עכשיו, כחלק מהתפיסה, ואני דיברתי על הנושא של רצף חינוכי ספורטיבי, בסיס התפיסה שלנו בא ואומר שהרצף הזה צריך להתחיל תשתיתית, קודם כל בחינוך הפורמלי, ומשם לייצר את הרצף. זאת אומרת שאם יש לנו היום מאמן שעובד במוסד חינוכי כזה או אחר, בית ספר כזה או אחר, השאיפה שלנו היא לייצר מצב שבעצם אנחנו מאמצים מודל של מועדון ספורט קהילתי בתוך בית הספר כפעילות המשכית, ששם למעשה אנחנו מספקים את כל המעטפת שצריך מעבר לאימונים עצמם, שלא, כרגע לא נתעמק בזה יותר מדי. יש לנו למשל שטאפ עם אליצור, ומזה גם אנחנו יכולים לגזור אחר כך הקמה של אגודות למי שירצה באמת גם להתחרות, אבל באופן עקרוני המטרה היא לייצר באמת את הרצף הזה, לספק כמובן את האימונים על בסיס פילוסופת האימון שצריך, אבל גם לספק את המעטפת, אם זה ברמה של הכנת שיעורי בית, אם זה ברמה של מפגשים חברתיים כאלה ואחרים וכולי. אני יכול כן להגיד היום שאנחנו במגעים, אפרופו שותפויות, עם גורמים כאלה ואחרים, שגם חלקם זרוע ביצועית מטעם משרד הספורט, כדי באמת לראות איך אנחנו באמת יכולים לקחת את התשתית שיצרנו היום, ולעשות לה את האפגייט, כדי באמת לבוא ולממש את המודל הזה. כן, חשוב לי לציין, כשאנחנו מדברים על תנועות נוער, איפשהו התפיסה, אני גם הייתי במושב הקודם, מדברים על נוער. אצלי, לפחות בתפיסה שלי, זה לא אמור להתחיל שם. זה צריך להתחיל כבר בכיתות א', ואפילו כבר מהגן. ובעצם, בסיס התפיסה שלנו, גם ברגע שאנחנו באמת נאמץ את המודל הזה, אז זה לייצר את הרצף הזה כבר מכיתות א', לא משנה כרגע הדקויות, וגם להוות מעין מודל של מוקד של עלייה לרגל, גם לבתי ספר, גני ילדים, שאחר כך מזינים את בית הספר עצמו. זאת אומרת שזה אינטרס של כל מנהלת בית ספר בסופו של דבר. אתה יכול לקרוא את הכנה לבית ספר, כיתה א', לא משנה מה. יש לנו דרך ארוכה, אבל מאוד ברור לנו מה צריך להיות ואיך זה צריך לקרות. וזהו. תודה חי. נראה לי שיש לנו זמן לעוד שאלה אחת. חביבה. יש, אפשר, גם הדוברים יכולים לשאול זה את זו. אני מבקש, קודם כל אני מבקש באמת, דורש אפילו לעשות את הקשר, אני מבקש בין חוקרות, ליאור אמר בה, ואני גם, קודם כל הצטרפה אלינו ליאת נגריני, אחרי תמיתה מריאת תל אביב על הפרויקט, המרכז לחיים עצמאיים. ליאור דיבר על זה שאנחנו, גם אני בתוך הסיפור הזה בתור שחקן, פשוט עושים, אין לנו את הרקע תיאורטי, את הידע בדבר הזה, ואני חושב שהשילוב כאן, מה שאתן עושות, לבין מה שאנחנו בפועל עושים, זה הדבר המתבקש, כי אנחנו מדברים על שותפויות, שותפות זה גם בין אקדמיה ללא אקדמיה, או לפועל, בשטח, ואם אנחנו מדברים על שותפויות, אני רואה בעבודה של ליאור דווקא, היא באה מהחינוך, אני יכול לנחש קצת את הרקע שלך, מתור היכרותי עם הז'אנר, אבל הצלח להתאים את עצמך לעולם האקדמיה, אני מניח שזה היה לך קשה, הטרנספורמציה הזאת, לעשות אותה, אני מכיר את זה מניסיון, יושב פה עוד מישהו שהיה לו קצת קשה לעשות את זה, אבל רואים, ואני רוצה באמת לשאול אותך, על הסבר, באמת תנסי עכשיו בפוסט של נתת של אלה, של המדריכה, מסופר על דימוי גוף מכיוונים אחרים, פיצה, אני רוצה שתספרי לי על זה קצת יותר, כאילו, כי אנחנו מדברים פה על ספורט ואורח חיים בריא, חי למשל, מתפלץ אולי, או אני לסתם דוגמה ממה שאת אומרת על פיצה, איך זה קשור, אז תנסי לעשות לנו פה את ה... אני מניח שאם אצל אותם זה עבר, יש לך הסבר מלומד, תנסי להמשיג לנו את התופעה, אם את יכולה. אוקיי, אני אנסה, קודם כל, אני גם אמרתי, שלפתי להורים שלי את המושב הזה, ואמרתי להם, תראו, הילדה שהמורה היחידה שזימנה אתכם לשיחה שהיא בעייתית, הייתה המורה לספורט, תראו לאן היא הגיעה ולאיזה מושב חגיגי על ספורט, ו...
כן, אני בהחלט לא יכולה להיות, לא מודל אורח חיים בריא באופן הזה, וגם לא תנועת נוער, זאת אומרת, אני מדברת על חינוך בלתי פורמלי לחלוטין מהזווית של תנועת נוער, וכשאני מדברת על גוף, אני מדברת על גוף, ובשביל זה גייסתי את התיאוריה, כמו שתיארת, זאת אומרת, אני באתי עם כל ההתנסות הענפה שלי בתחום הזה, והייתי צריכה להצדיק אותה מבחינה תיאורטית, אני אוהבת ללמוד, אז הלכתי ללמוד וישבתי וקראתי באנגלית דברים שלא תיארתי לעצמי שאני אעשה, כדי להצדיק את זה שבתנועת נוער כפי שהיא, יש גוף ולא יודעת להגיד אם הוא גוף בריא, לא יודעת, לא יודעת גם מה זה בריא, האמת, אבל יש בו אולי בריאות במובן העמוק שלה, במובן של שחרור גוף, ויחס אלטרנטיבי לגוף. יש פעולים, יציאה לטבע, כל המנחה שלך יודע את זה טוב דווקא. לגמרי, גם בגלל זה העניין של האכילה, בגלל זה רמזתי על זה, כן, אבל נערות בחטיבת ביניים ובתיכון שאוכלות פיצה, ליד חבריהן הבחורים או הנערים הצעירים, זה דבר שהוא מאוד בריא בעיניי, ואני מצטערת אם אני ככה פותחת פה משהו שבטוח יש מי שלא יסכים איתי, אבל מבחינתי זה דבר מאוד מאוד חשוב. וגם הצעקות והריצה, והקדשתי ממש הרבה על כתיבה, על ריצה שהיא כן אקדמית כביכול, אבל בעצם מתארת את החוויה הזאת של מה זה כשמותר לרוץ במרחב. ומה זה לבני נוער שממש אמרו לי במילים האלה, תקשיבי, בחטיבת ביניים אסור לרוץ, את צריכה להבין את זה, ולא כי זה חוק כתוב, אלא כי אסור לנו לרוץ, אסור לנו לחיות בעצם באופן הזה של הגוף, ולבטא את עצמנו ככה, וכאן מותר לנו לרוץ, וזה חלק מהעניין, ובשבילי זה היה החיבור הזה שהייתי צריכה למצוא לזה, אין בעיה, אני אמצא לכם את הפילוסופים, את ההוגים, את התיאורטיקנים שאומרים את זה, לא לך, אני אומרת שזה מה שהייתי צריכה לעשות, כדי להסביר את מה שבשבילי הוא ממש בדמי, וממש החיים שלי, ואת העבודה אני מסכמת שאני גם למדתי את זה בגופי. אני רוצה רק להוסיף על ליאור שנייה אחת בשבילכם. קודם כל, ליאור, אני מאוד אוהב פיצה, אבל נשים ברגע בצד. אני מאוד אהבתי את המקום שממנו התקפת את זה, כי היום מדברים המון על למידה רב-חושית. אני לא הייתי מבודד את זה, אגב, רק לחינוך הבלתי פורמלי, כן? ברור שבחינוך הפורמלי הרבה יותר קשה להטמיע. אבל אם אני לוקח את זה היום לעולם תורת האימון, אז מדברים היום בתורת האימון על למידה שהיא רב-חושית. זאת אומרת, איך אני מפתח טכניקה או מיומנות תנועתית כזו או אחרת, דרך השמיעה ודרך הראייה ודרך המגע, ובסוף זה מקבל ביטוי גם בנראות וגם בנוכחות. זאת אומרת, את לקחת את זה ממקום מסוים, ואני מחבר את זה לעולם של תורת האימון, ואני חושב שיש לנו פה נקודות השקה, וזה באמת מאוד מעניין. הייתי שמח לדבר איתך בין שנת העניין. בין האקדמיה, בין מחקרים, לבין פרקסיס, פרקסיס ומציאות ותיאוריה, זה בדיוק הסיפור רואה, חיים. זה מקסים. טוב. בוא נודה לכם. כן, נודה לכם שהשתתפתם במושב שלנו, נודה לדוברים ששיתפתם אותנו במחקרים שלכם, אנחנו מזמינים אתכם להמשיך לחלק הבא בכנס, ושמתחיל לדעתי באחת וחצי, אז יש 10 דקות לקפה או פיצה, זהו, אייל, כן, שוב, זה לא עניין של מה בכך שאנשים יושבים בצהרי היום בצורה כזאת רצינית ומתמודדים באקדמיה, אל תשכחו את זה. מי שבא מתנועות נוער זה טבעי לו. בעולם האקדמי העניין הזה לא כל כך מובן מאליו, ואנחנו עושים אותו שיהיה ברור. אז באמת תודה רבה לכם, אני מודה לכל מי שהזמנתי וכל מי שהוזמן. עלו והגשימו, ויאללה פה.